נשאיר כל גלגל. עוד זה נו, עביד. היינו. גול! גלגל! עמית גלגל! מטה למעיין, עשת מות גלו. שהוא גול! שהוא גול! גלגל! Say all the words, he's scratch, he's straight. He's scratch and he's straight and he's straight and he's scratch. Very hard. He's sprite. He's sprite and he's sprite and he's scratch and he's scratch, stretch, stretch, scratch, stretch, scratch. In all the world. In all the world. And kus and couscous. And kos. Kos. Kos and kus and couscous. In all the world. מה אתה קי בסרט? מה אתה ליצן? מה אתה ליסן? בוא אין לי פה ברכה. איזה קוסקוס, איזה קוס. איזה קוס. איזה תחת הנה על העולם. למי? בחורות. בחורות, איזה זה, איפה? למה אתה, לא? תמיד. מיד. קרקלה, אופים נוספים הגיעו, אני שם שלי פיסטוק חלבי. הבית של פיסטוק. הבית של פיסטוק, מלא אותו. ננן, מלא קוננים. ננננני, ננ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 
פעם. נגמר. נגמר?